כדי לסרוג קלאסטר ארבעה עמודים משולשים לאורך שני ראשים, מלפים פעמיים חוט על המסרגה, נכנסים עם המסרגה מתחת לראש הראשון ומושכים חוט, ועכשיו פעמיים אני אסגור שתי לולאות על המסרגה. פעם אחת, פעם שנייה. נשארתי עם שתי לולאות על המסרגה. מלפפת פעמיים חוט על המסרגה, ומכניסה את המסרגה לאותו הראש, לאותו המקום, מושכת חוט. סוגרת שתיים, סוגרת שתיים. נשארתי עם שלוש לולאות על המסרגה. אני ממשיכה. מלפפת פעמיים חוט על המסרגה, ועוברת לראש השני. עד עכשיו סרגתי פעמיים בראש הראשון, אני נכנסת עם המסרגה מתחת לראש השני, מושכת חוט, סוגרת שתיים, סוגרת שתיים, וחוזרת על הפעולה הזאת פעם אחרונה. מלפפת פעמיים חוט על המסרגה, ונכנסת לאותו הראש. מושכת חוט, סוגרת שתיים, וסוגרת שתיים. יש לי כרגע חמש לולאות על המסרגה, אני אסגור את כל חמש הלולאות יחד. אני אראה את זה שוב. אני מלפפת פעמיים חוט על המסרגה, נכנסת לראש הבא, מושכת חוט, סוגרת שתיים, סוגרת שתיים. יש לי שתי לולאות על המסרגה. מלפפת פעמיים חוט על המסרגה, נכנסת לאותו הראש, מושכת חוט, סוגרת שתיים, סוגרת שתיים. יש לי שלוש לולאות על המסרגה. אני עוברת לסרוג לראש הבא. מלפפת פעמיים חוט על המסרגה, נכנסת לראש הבא, מושכת חוט, סוגרת שתיים, סוגרת שתיים. יש לי ארבע לולאות על המסרגה. פעם אחרונה, מלפפת פעמיים חוט על המסרגה, סורגת לאותו הראש. סוגרת שתיים, סוגרת שתיים. יש לי חמש לולאות על המסרגה, אני אסגור את כל חמש הלולאות יחד.